כמו שאני אומרת לך לפני השינה, אני אוהבת אותך מפה, עד סוף העולם, ובחזרה. הלוואי ויכולת לבוא איתי גם למסע. הייתי רוצה שתבואי איתי ביחד, ושנעבור את זה ביחד, כמו כל אמא ובת. בעוד רגע בשעת לילה מאוחרת יצאו משערי נדבג ויעלו למטוסי החברה הפולנית 70 נוסעים. כולם כאן חברי תנועת הנוער כנפיים של קרמבו. מאמינה שמחר אנחנו טסות? האמת שלא. הנה הפיג'מה החמודה. טוב? עכשיו תראי. שמי אמא. זה, בוא, אנחנו אורזים למסע. למה את מחכה שמה? אני כל הזמן בפרצוף תשבעה, או שאני כל הזמן בפרצוף טובעה. הורים שמלווים את ילדיהם על כיסאות הגלגלים, ולצידם נערים חונכים. מבט אחד בהם, וכבר מתגנבת ללב התחושה שמסע החיים הפנימי כאן, מרתק לא פחות מהמסע שמחכה להם אל מחנות המוות בפולין. כשהגעתי לכנפיים של קרמבו, הייתי ארוניסט ושקוע בתוך עצמי, ולמעשה כשיצאתי מהארון כבר לא למדתי בישיבה התיכונית. חברים שלי קיבלו את זה, הרבנים לא. טל, עד כמה רצית לנסוע לפולין? עד כמה זה היה חשוב? כי אני לא רציתי להיות שונה מאחותי ולהתאכזב. אז יש חששות, ברור שיש חששות. אני שואלת עצמי כמה אני אוכל להכיל אותה. כי גם אני אצטרך להתמודד. איך נסתדר עם כיסאות גלגלים? אני צריכה לטפל בטל כל 3 שעות. איך אני אטפל בה? יהודים וערבים, דתיים וחילונים, יש עם צרכים מיוחדים וכאלה בלי. הבדלים שיכול לראות רק מי שצופה בהם מבחוץ. מי שבתוך התנועה לא מבחין בהם. למרות שהגיעו מ-50 סניפים בלי להכיר זה את זה, השעות הראשונות יחד באוטובוס מוורשה למיידנק הופכות אותם ברגע לרקמה אנושית אחת. זה מהות המסע. מסע גם למוות, אבל בעיקר בעיניי זה מסע לחיים. ואנחנו החיים, על כל גווניהם ושמחתם וההתלהבות, שזה באנו, לחיות, לא למות. אנחנו עומדים עכשיו להיכנס אל אחד המקומות הקשים, האלימים. הדקות הראשונות בכניסה למחנה השמדה מיידנק משקרות. הכל ירוק, אמא צעירה עם תינוק בטיול של בוקר. דבר לא מרמז על המראות שיקו בפרצוף עוד מעט. Speaking English? Yes. No English. Yes. אנחנו במרחק של 20 מטר מתאי הגזים, וכאן יש בית פולני פשוט של עיקר שמאבד האדמה, ופשוט בלתי ניתן לחשוב על זה שהם צפו כאן ב-74,000 אנשים שמצאו את מותם, והם המשיכו את חייהם כרגיל. כאן במרכז היה המקום שבו ישב הטכנאי, והוא כיוון את כמות הגז שתזרום פנימה מתוך החדר. הטנק פלט את הגז והחניק את כל מי שהיה בפנים. חיטה מנסה לחולל שינוי דרך כנפיים של קרמבו בקבלה של האחר בתוך המגזר הבדואי והערבי, ובנוכחות שלה כאן יש מסר. אני חושבת שאני יכולה לשנות את הסטיגמות אצלי בחברה הערבית, שהם יש כאלה שמחישים שואה, ואני יכולה לבוא ולהגיד, הדברים, כאילו, אני הייתי שם ואני ראיתי והדברים באמת קרו, וזה הדבר הכי לא אנושי,
וזה כאילו, אתה מתחבר לזה מהצד האנושי שלך, ולא מהצד היהודי או המוסלמי. ראיתי שפרשתם מהקבוצה ורציתם להתייחד קצת. כן, היינו נשארים בארץ או טסים למקום אחר. אז אלה החיים, לטוב ולרע, נכון? ומה אנחנו צריכים לדעת? שיש רגעים עצובים, יש כאלה שהם שמחים. ומה לעשות ברגעים העצובים? לבכות, כי זה משחרר. נכון, מותר לבכות, זה בסדר לבכות. זה לא קשה לך מדי שחר? היא אמרה שזה לא קשה בכלל, הדברים האלה, ושהיא לא יודעת לבכות. כששחר גרינשפן כותבת שהיא לא יודעת לבכות, זה בא מסיפור ההישרדות האישי שלה. לפני 6.5 שנים נהג שיקור עלה על אי תנועה, פגע בשחר והותיר אותה משותקת בכל הגוף. אי אפשר להשלים דבר כזה. לא חושבת שזה ניתן להשלים. יש ניצחונות בדרך, יש שמחות. כן, כל דבר חדש שקורה. לאחרונה היא התחילה להזיז את רגל שמאל, שלא הזיזה, היא בועטת בה, היא עושה צעדים של הליכה. וזה 6 שנים אחרי, והיא עושה את זה. המדריכים התיישבו לבנות תוכנית ושאלו מה כן, מה לא. אמרתי, מה כן, זה מה שכולם עושים. את המה לא, אנחנו נתגבר על זה. רוב הילדים שלנו לא יוצאים, לא מבלים, אין להם חברים. בית הספר זה דבר נפלא, אבל הוא נותן מענה עד 2:30 בצהריים, ולאחר מכן רובם לבד, ממש לבד. ופה בעצם יש הזדמנות מרגשת, מדהימה, לביחד של ילדים עם ובלי צרכים מיוחדים. למרות שבאתי עם הסיפור האישי שלי והקשיים האישיים שלי, את ליווית אותי ונתת לי להתחבר בדרך שלי למסע הזה. אני אוהבת אותך ואת ילדה נורא כשאתם אוהבים ומיוחדת. עם כל ההורים המלווים את ילדיהם, צועדת גלי, אימא של אחי נועם. אחי נועם גם היא חניכה בתנועה, אבל עבורה המסע הזה בלתי אפשרי. בגלל התסמונת המורכבת שהיא סובלת ממנה. אז אימא שלה לא ויתרה ויצאה במקומה. קשה לי מאוד להיות פה בלעדיה, כי אני רגילה בחיים שלי להיות איתה צמודה מאוד ואינטנסיבי. ובעצם זה גם שאלה, זה המקום שלה, כנפיים של קרמבו, לא שלי. קרמבו, אימפריה! מבחינתי היא יושבת לי פה על הכתף. לכל אורך המסע. אני אתמול חשבתי, מה הייתי עושה אם הייתי פה, בתקופה הזאת, עם ילדה נכה, איך הייתי לוקחת אותה איתי? איך הייתי סוחבת אותה? איך הייתי מנסה להציל אותה? עד שלא ראיתי את אותו ילד היום עם הגב שלו ובכי תמרורים והנשמה שלי נקרעה באותו רגע. אני כאילו נמצאת ליד רגע מכונן שהילד הזה עובר. הילד הזה עכשיו מעצב את הזהות שלו ואני זכיתי פעמיים. אני זוכה שהילד הזה תרתי משמע יסחוב את הבת שלי וזאת זכות גדולה. אנשים פשוט נמצאים עם השונות שלהם בכנפיים של קרמבו. לא משנה, כלומר, זה לא שאנחנו מקבלים את השונות, אלא שהיא פשוט כאן, היא לא דורשת איזושהי קבלה או משהו יוצא דופן.
הערפל של פולין לא מצליח לחסות על האנטישמיות שעוד נחה כאן על הקרקע, אבל הנסיעה לקיילצה מפתיעה מכיוון שאותו לא צפינו. בכניסה לבית הקברות היהודי שלט בעברית, וקבוצת פולנים שתלתה אותו מביטה בנו. Why did you come here in this raining day? Wprost do trudnej przeszłości. To speak directly about the difficult past. Mówić o polskim antysemityzmie. To speak about Polish antisemitism. Ale mówić też o tym, że my jesteśmy gotowi na budowanie mostów pojednania. But also talk about how we are ready to build a bridges of reconciliation. כשאדוארד וחברה מדברים על העבר, הם מזכירים את הכתם שלא ירד לעולם מהעיר הזאת. 1946, היהודים ששרדו את התופת נותרים בלי משפחה ובלי בית, מקווים למצוא שקט בעיר הולדתם. במקום לקבל אותם חזרה, המקומיים מבצעים בהם פוגרום אכזרי. 42 מניצולי המחנות לא זכו אף לשנה אחת של חיים מאז השחרור. אושוויץ, בית 2969. מי זה האיש הזה? איננו יודעים מי הבן אדם הזה. הוא הגיע באותו יום, חיפש את משפחתו, אף אחד לא הכיר אותו, ובאותו יום הוא נרצח. הקבוצה הזאת לא מסתפקת בטיפול בבית הקברות היהודי. בכל שנה הם גם עורכים מצעדי תמיכה בישראל ונלחמים באנטישמיות המקומית. ביום הגשום והסוער הם לא מתייאשים ומחכים עד שיסתיים הסיור. אז יחבקו כל ילד, יבקשו סליחה. בדרך למפגש עם חסידי אומות העולם, דודו אהרון שר באוטובוס הפולני. כביכול עוד ברק שמח. אבל אם מביטים לעומק, זה גדול הרבה יותר. 70 שנה אחרי שקהילות שלמות נחדו כאן, באים המרכיבים השונים הכי רחוקים זה מזה בחברה הישראלית, כמו מנסים ליצור יחד תמונת פסיפס שלמה. שלא ייגמר לעולם. אפשר שאתה מצוות עכשיו תרגשי את כולם, אני בטוח. כן, מה שאני עושה זה רק זה שאמין בעצמי, הכי חשוב. שבוע טוב, חברה השבת. איך הכי נועם? רישוש של המים ברק השמיים תפילה. אתה שורד. אז נשיקות לכולם. תמסור לה שאני אוהבת אותה עד קצה העולם ובחזרה. ביי, לילה טוב. חמישה ימים בלי החינום זה קשה כבר. כן. וזה מעציב אותי מאוד, כי חינום בתוך הקשת הזאת נמצאת עם באמת המון דברים שהיא לא יכולה, והמון חוסר יכולת. ובחיים, ביום-יום, אני רק חושבת על מה היא כן יכולה. אבל פה המסע הוא גם מדגיש לי את עד כמה יש לה קשיים שלא מאפשרים. אם יש גיהנום בעולם, זה ודאי אושוויץ. ואולי משום שהמוח לא יכול להכיל את הזוועה, מתגנבת לראש מחשבה כמו למה בכלל הציפורים מגיעות לכאן לקנן. לשבת אנחנו בחדר הזה, לחיות שם, אני אשמור עליהם, אני אשמור עליהם. אף אחד לא יצטרך לשמור עליהם.
אמרתי למאיה, אני אמרה שזה קשה לה, אמרתי לה, זה הניצחון הכי גדול. שאת ילדה, נכה, יהודיה, עם ישראל, פה. נא, לא הצלחתם, הנה אנחנו פה. הקור המקפיא נותן את אותותיו, והילדים על כיסאות הגלגלים מתקשים להמשיך בסיור. היא רוצה להישאר, אבא שלך עבר את השואה ושרד. והבת שלך עברה תאונה קשה ושרדה. אתה רואה משותף בין שני הדברים? אני קורא לזה שואה קטנה שלי, מה שקרה עם הבת שלי. אבל זה סיפור אחר. אני לא... יש קשר, יש קשר באסון הגדול שיש לנו וקרה לנו. והאסון הזה שעם שחר זה משהו שאנחנו חיים אותו יום-יום. אחרי שבוע יחד, המסע נגמר. שעות לפני שיעלו למטוסים, מנסים עוד לאחוז חזק בקשרים שנוצרו כאן. ממענים להתיר אותם. לכך שאני צריכה להיות עצמי ולייצג את עצמי בלי... בלי לפחד. כשיצאנו מאושוויץ אחד, ניגשתי לטל, וטל אמרה לי בצורה מקסימה שהיה קשה, אבל אנחנו התגברנו. אפשרות להתגבר מעל קושי זה נקודה שאני מאוד לוקח איתי מהמסע הזה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת. התשובה לשאלה, יש לך רעיון לשם לכתבה? היא מסתתרת, אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך. אל תפחד עכשיו, שם יפה מאוד, שחר. אוקיי, שחר, יחשבו על זה. הם באים תוך שם יחשבו על הרעיון. תודה, שחר. תסתכלו עליהם ותראו אותנו. כך היו נראים החיים שלנו, לולא היו מלאים בדעות קדומות, גזענות ושנאה. עכשיו הם מנסים עוד לאחוז ברסיסי היחד. ואני שואל למה צריך לנסוע לאושוויץ, כדי להבין שאם לא כך, לעולם לא יהיה פה אחרת. בעצם זה שלא נשברת, אל תתייאש עכשיו, האמונה. כל הזמן היית במחשבות שלי ובלב שלי ובדיבור שלי ובכל מה שעשיתי. כל הזמן הייתי איתי שם. אני אוהבת אותך. טל! סגלית! אדם, שלום אותך, מדהים! יו, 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 יו! טל! אפשר חיבוק? אפשר? אז אפשר? לא. גלות! גלות! נועם! שלום בחינם! אנחנו היינו כמו משפחה אחת גדולה, לא היינו כמו, היינו משפחה, ואנחנו נשאר משפחה. אני אימצתי פה. את רשומה לי בטלפון בתור האימא השנייה. אני יכול להראות לך את זה. די, תראה לי. לא אמרתי סתם. אוש. אביניים. רוצה שניתן יד? כן, אמרנו. עד הקבר.